סדרת הקלאוד של HyperX כוללת בתוכה מגוון רחב של אוזניות גיימינג המתאימות לגיימרים ברמות שונות. מהקלאוד סטינגר הפשוטות יותר שעולות 225 ש"ח ומתאימות בעיקר לגיימרים מתחילים, ועד לקלאוד ריבולבר שעולות 590 ש"ח, שאותן קונים גיימרים שכבר מבינים דבר או שניים באיכות של אוזניות גיימינג. כל האוזניות שבדקתי עד היום מסדרת הקלאוד לא אכזבו אותי, ותמיד העניקו לי חוויית משחק טובה ומענה. במיוחד הדגמים הפופולריים יותר בסדרה כמו הקלאוד 2 או הקלאוד אלפא. חברת HyperX שלחה לי לסקירה את האוזניות הכי יקרות כרגע בסדרה, שהן גם מלכותיות, הקלאוד פלייט, שאומנם הושקו לפני כשנה, אך עדיין הן מאוד פופולריות ברחבי העולם, ולי היה חשוב מאוד לבדוק אותן ולעשות עליהן סקירה. אז לאחר שהשתמשתי בהן במשך שבועיים, יש לי כמה דברים לומר עליהן. אז בואו נתחיל. אז כהרגלנו נתחיל בעיצוב. כאשר הוצאתי לראשונה את האוזניות מהאריזה שלהן, שאת זה בוודאי ראיתם בסרטון של פתיחת הקופסה, די התרשמתי מהמראה ומהעיצוב שלהן. אך ככל שעבר הזמן ועבדתי איתן יותר ויותר, הרגשתי שאיכות הבנייה לא משקפת את המחיר שלהן, שלדעתי הוא די גבוה. והן מאוד מזכירות לי את הקלאוד סטינגר, שזה הדגם הפשוט ביותר בסדרת הקלאוד. האוזניות עשויות מפלסטיק קשיח בצבע שחור, כולל הקשת שלהן, שזה דבר שפחות אהבתי, מפני שזה פוגע ברמת הגמישות שלהן ונותן מראה טיפה זול. אהבתי את הרעיון שהכוסות של האוזניות יכולות להסתובב לזווית של 90 מעלות. אני חושב שזה מאוד שימושי, ולי באופן אישי זה מאוד נוח במקרים שבהם אני לא משחק או מאזין למוזיקה. אני פשוט שם אותן על הצוואר ויכול להזיז את הראש בחופשיות לצדדים מבלי להיות מוגבל בתנועה. יחד עם זאת, משהו במפרקים של האוזניות מרגיש לי קצת פשוט וחופשי מדי. כאילו זה עלול להישבר בקלות, למרות שהאוזניות לא כבדות בכלל. מבחינת הנוחות, האוזניות יושבות בצורה מאוד טובה ונוחה על הראש. הן לא לוחצות על האוזניים, והקריות שלהן מאוד רכות ונעימות למגע. בקריות ניתן למצוא את ה-Memory Foam, או אם תרצו בעברית, ספוג זיכרון. טוב, בעברית זה לא נשמע ממש טוב. שזה הספוג המפורסם שה-HyperX כל כך מתגאה בו, ובצדק לדעתי. ספוג הזה מאפשר לשהות עם האוזניות לפרק זמן ממושך מבלי לסבול מכאבים באוזניים. אהבתי גם שיש ספוג עבה בתוך האוזניות עצמן אשר מונע מגע בין האוזניים לדרייברים שלהם. ובנוסף, אהבתי את זה שהכבל האדום הקשיח אשר מחבר בין האוזניות הוא חשוף. לדעתי זה יפה ומוסיף המון לעיצוב של האוזניות. בחלק התחתון של האוזניה הימנית יש גלגלת המשמשת להגברה או הנמכה של עוצמת השמע. לי באופן אישי לא היה נוח לעבוד איתה מפני שהיא נעה יותר מדי בחופשיות, וקרו מקרים שבהם הגברתי או הנמכתי יותר מדי את הווליום מבלי להתכוון. דרך אגב, כאשר מגבירים או מנמיכים את הווליום עד הסוף, יש שלושה צפצופים שמטרים על כך שהגענו לרמת המקסימום או המינימום האפשרית. בצד החיצוני של האוזניה השמאלית יש כפתור המשמש להשתקת המיקרופון, שמאוד נוח לעבוד איתו מפני שהוא גדול ולא צריך להפעיל יותר מדי לחץ כדי ללחוץ עליו. כאשר משתיקים את המיקרופון נשמעים שני צפצופים, וכאשר מבטלים את ההשתקה יש צפצוף אחד. הייתי שמח אם HyperX היו שמים את כל הכפתורים שקשורים לשמע ולמיקרופון באותו צד. זה היה הופך את חוויית המשחק והעבודה לנוחה ופשוטה יותר. באוזניה השמאלית יש את כפתור הכיבוי והפעלה של האוזניות המשמש גם לשליטה על התאורה האדומה של הלוגו של HyperX, אשר נמצא בצד החיצוני של האוזניות. לחיצה קצרה על הכפתור בזמן שהאוזניות עובדות תגרום למעבר בין מצבי התאורה השונים. ישנם שלושה מצבים. המצב הראשון יגרום לתאורה של הלוגו לדלוג באופן קבוע. המצב השני יפעיל את אפקט הבריזינג או בעברית נשימות ויגרום לתאורה להבב באיטיות. והמצב השלישי יחבל לגמרי את התאורה. זה שימושי בעיקר למקרים שבהם אין לכם את מי להרשים בחדר ואתם רוצים לחסוך בסוללה. בחלק התחתון של האוזניה השמאלית יש חיבור למיקרופון. חיבור 3.5 מילימטר מאפשר לעבור למצב חוטי במקרים שבהם הסוללה מתרוקנת, שזה קצת פחות סביר שיקרה, וחיבור מיקרו USB לטעינה. ניתן לראות גם שמסביב לחיבור של המיקרופון יש מסגרת המתאימה במיוחד למיקרופון, כך שלא תוכלו להתבלבל ולחבר אותו בטעות לחיבור הלא נכון. עוד משהו שחשוב לציין זה שברגע שתחברו את האוזניות בצורה חוטית, המיקרופון והגלגלת המשמשת להגברה או להנמכה של הווליום לא יעבדו. האוזניות מגיעות עם USB דונגל המאפשר להן לעבוד בצורה אלחוטית עם המחשב, או עם קונסולות המשחקים PlayStation 4 ו-PlayStation 4 Pro. לאחר שחיברתי את הדונגל למחשב, מערכת ההפעלה Windows 10 זיהתה ישר את הדגם של האוזניות, מבלי שאצטרך להתקין דרייברים או תוכנות אחרות, ותוך שניות ספורות יכולתי כבר להזין למוזיקה ולשחק במשחקים. אני חייב לציין שהדווח האלחוטי של האוזניות הוא מעולה. התרחקתי כ-10 מטרים מהמחשב וגם היו כמה קירות בטון בדרך, והאוזניות המשיכו לעבוד בצורה מצוינת ואיכות הסאונד לא נפגעה, וזאת בזכות השימושיות ב-2.4 גיגה הרץ ולא בבלוטוף. אמנם כל נושא המרחק פחות שימושי לגיימינג, כשאתם משחקים אתם לא מתרחקים עד כדי כך מהמחשב או מהקונסולה שלכם, אך זה בהחלט שימושי למקרים שבהם אתם רוצים להזין למוזיקה ולא להיות קרובים למחשב.
אז נעבור לחלק העיקרי של הסקירה, והוא איכות הסאונד. אני רוצה לומר שאני באופן אישי עדיין לא התאכזבתי מאיכות הסאונד של אוזניות כלשהן של חברת HyperX, וזה תקף גם לגבי אוזניות הללו. בדקתי את איכות הסאונד גם במשחקים וגם כאשר האזנתי למוזיקה, והתרשמתי מאוד מהבאסים העמוקים, מצלילים אמצעיים וגבוהים טובים ומדויקים, וזה מורגש בעיקר במשחקי FPS. האוזניות מבודדות מרעשים בצורה נפלאה, ובהחלט אפשר לומר שכאשר הם משחקים במשחק כלשהו, אתם תהיו לגמרי בתוך המשחק ולא תשמעו שום דבר שקורה בחדר או בבית שלכם. יש כאלה שיראו בזה יתרון ויש כאלה שפחות יאהבו את זה. הקלאוד פלייט משדרות סאונד סטריאופוני דרך דרייברים בגודל של 50 מילימטרים ולא תומכות בסראונד 7.1, אך יחד עם זאת, כאשר משחקים במשחקים שומעים בצורה טובה את כל מה שקורה בסביבה שלכם, גם מלפנים, גם מאחור וגם בצדדים. וכמו שאמרתי קודם לכן, הסאונד הוא פשוט נהדר ומעניק חוויית משחק מצוינת. עוד נושא שחשוב מאוד לדבר עליו הוא המיקרופון. אז ראשית כל, וכפי שבוודאי כבר שמתם לב, המיקרופון של האוזניות הוא נשלף, שזה יתרון מאוד גדול לדעתי, ובנוסף הוא גם גמיש ונוח מאוד לעבוד איתו. הוא כולל מסנן רעשים אקטיבי אשר גורם לקול להישמע טיפה מקובץ ולא הכי נעים שיש, אך יחד עם זאת, בשביל מיקרופון של אוזניות גיימינג אלחוטיות הוא בסדר גמור, ואני מניח שאתם שומעים אותי בצורה טובה וברורה. בנוסף לזה, ממש אהבתי את זה שאפשר לדבר איתו ממרחקים, וזאת בזכות היכולות האלחוטיות של האוזניות. בכל אופן, אני לא ממליץ להשתמש בו כדי להקליט סרטונים, פודקאסטים וכו'. ולתכנים מהסוג הזה, אני ממליץ לרכוש מיקרופון מתקדם יותר. דרך אגב, אני אשמח אם תרשמו לי מה דעתכם על איכות המיקרופון בתגובות של הסרטון. אז הנה הגענו לסוללה. חברת HyperX מבטיחה שהקלאוד פלייט יספקו לנו עד 30 שעות רצופות של נגינה. אבל, ויש אבל גדול, מזה תהנו רק אם התאורה תהיה גבויה והעוצמה של הווליום תעמוד על 50% בלבד. דרך אגב, הנתונים הללו רשומים בקטן על האריזה של האוזניות, ומה שרשום בגדול זה שהאוזניות יכולות לספק עד 30 שעות, וליד המספר 30 תמצאו סימון של הערה, וזאת בעצם הייתה הערה החשובה. בסרטון של פתיחת הקופסה היו כמה מכם ששאלו אותי, מה אתה הולך עכשיו לבדוק את האוזניות במשך 30 שעות ברצף? אז כן, ניסיתי, אבל לא הגעתי ל-30 שעות, וכבר אסביר לכם למה. לקחתי את האוזניות לעבודה והייתי איתן במשך 9 שעות רצופות. לאחר מכן חזרתי הביתה והמשכתי לעבוד ולשחק איתן במשחקים, ואת זה עשיתי כאשר העוצמה של הווליום עמדה על 70% בערך והתאורה הייתה גבויה. דרך אגב, אם לא תשתמשו באוזניות במשך 30 דקות, הן יחבו באופן אוטומטי כדי לשמור על חיי הסוללה, ורק לחיצה על כפתור ההפעלה תפעיל אותן. סך הכל הצלחתי להוציא מאוזניות כ-18 שעות רצופות של שימוש, ומבחינתי מבחן הסוללה עבר בהצלחה. דרך אגב, כאשר הסוללה תגיע ל-20%, האוזניה תשמיע שני צפצופים. ב-10% תשמעו 3 צפצופים, וב-5% תשמעו 5 צפצופים רצופים. אז לסיכום, הקלאוד פלייט הן האוזניות האלחוטיות הראשונות שאני מנסה, ומבחינתי הן עושות את העבודה ומעניקות חוויית משחק נפלאה. פחות התרשמתי מהעיצוב שלהן, במיוחד אם לוקחים בחשבון את המחיר שלהן. הן קלות ונוחות במיוחד, איכות הסאונד נהדרת והמיקרופון מעולה. אבל כפי שאמרתי גם קודם לכן, לא הייתי ממליץ עליו ליצירת תכנים לערוץ היוטיוב או הפודקאסט שלכם. התרשמתי לטובה מאורח חיי הסוללה של אוזניות, ואם אתם ממש רוצים לחוש עליהן מבלי להטעין אותן, הייתי ממליץ לכבות את התאורה ולשחק על ווליום בעוצמה של 70-80% בערך. יחד עם זאת, תשמרו על האוזניים שלכם ואל תגזימו עם הווליום. בשורה התחתונה, האוזניות מעולות ומתאימות לכל סוגי הגיימרים, ובמיוחד לאלה שמחפשים אוזניות אלחוטיות טובות. אך יחד עם זאת, לדעתי המחיר שלהן הוא מעט יקר.